בכלל ככה המצב של חודש אלול, כל עניינו של חודש אלול הוא חודש חסידי, חודש של התחברות, התקשרות, חודש שכולו אני לדואג לי ודואג לי לי. צריך להרגיש את זה, כאילו הדגים במים מרגישים שאלול הגיע, יש אווירה של אלול. יש י"ד באלול, יש י"ג באלול, יש ו"ו באלול, וחי אלול. זה מדרגות, אחת אחת שנייה. מגיעים לחי אלול כבר מגישים כל כך הרבה דברים שהעירו עד עכשיו. אז חי אלול זה נותן חיות מיוחדת. חיות באלול, חיות בעני ודואגי ודואגי לי, כמו שהרבי אז מביא לנוסח, שתי נוסחאות יש בזה. במקום הכי הכי פשוט בעולם, שצריך להרגיש את כל הדיבורים האלה, החי יש באלול וחי אלול, שני המאורות הגדולים, גם הולדת, זה כאן בדורים, זה להרגיש את הדברים האלה. כאן כל אחד צריך להגיש שכל יום וכל לילה הוא מוסיף בעלייה, בחודש אלול, מתקרב יותר, הוא מתחזק יותר, ופועל יותר, עושה יותר מה שצריך לעשות, מתחבר לכל העניינים החסידיים, כל ההחלטות החסידיות. אז באמת איזה חי אלול זה ממש נותן לנו חיזוק בכל העניינים שהתחלנו ללמוד. זה נותן לנו את כל הכוח להמשיך קדימה ביתר שאת וביתר עוז. שהמלך בשדה ומראה פנים מסומקות לכולם ומראה סבר פנים יפות, כמו שהרב מסביר במאמרים. כל אחד צריך להבין שאם המלך יוצא אל העם ומראה להם פנים מסומקות וסבר פנים יפות, זה מחייב אותו גם כן, שלמי שהוא פונה, למי שהוא קשור, רוצה להראות סבר פנים יפות ופנים שוחקות. תלמידים האחרים שלומדים איתו בישיבה, ולבני המשפחה שלו, להראות שזה ימים מיוחדים, ימים שצריך להיות סבר פנים יפות, לא כדעת אלה שהרב מביא אותם, שהיו דרשנים, שהיו דורשים על אלול. היו אומרים, אלו זה ראשי דברות, אוי לי ואבוי לי. חודש אלול הגיע. זאב הגדול, חודש אלול, מפחיד את כולנו. לא, סבר פנים יפות, פנים מסומקות לכולם. התעוררות פנימית, אמיתית, כמו שהיתומים צריך להיות. ובוודאי ובוודאי מדברים על העניין של הלכות מלכים. מלך בשדה, אז זה הזמן לדבר על עניין של מלך. המלך המשיח עתיד לעמוד. כל מה שהוא יעשה, יחזיר מלכות ישראל למקומה. כל הדברים שהוא יעשה שמקריבים, קורבנות, יכול לצרוס אמור אבותינו, כל הדברים האלה מלך המשיח יעשה. ויבנה בזמיר שמקוימו ויקה בזמיר ישראל, הרי זה משיח ודאי. והרב מביא, כמו שאתם רואים בספר הזה, הרבה הרבה מאוד ביאורים שעמלו עליהם, קשה ללקט אותם מכל המקומות, להסביר את ה... יפוצו מהנוסף החוצו. אז בוודאי ובוודאי שזה הזמן להתחזק גם בעניין הזה של לימוד ענייני מלך המשיח, שהמלך בשדה ומראה פנים מסומקות. אז ודאי שזה הזמן של מלך המשיח להתגלות, לעמוד. וכולנו שמחים לקבל את הרבי זגבי שהוא פעל בזה ועשה בזה וטורח ממקום למקום, ממקום למקום, להחדיר את העניינים האלה לכל אחד ואחד,
ודאי שכולם יעשו ככל יכולתם ללמוד וללמד, לשמור ולעשות כל העניינים של חודש אלול שיהיו כראוי להיות, ונזכה בעזרת השם לצאת בקרוב מהגלות לגאולה ומלכנו בראשנו. גדול לברכות ולדברי ההתעוררות של הרב וולפו, שהשם יאריך ימיו ושנותיו הנעימים ויאריך יום הממלכת, יהיה לו הרבה נחת כל המזג וכל העניינים, כל התלמידים וכל המושפועים, יהיה כסיר וכסיר מתי לנו ולכל אנש קטניה ולכל התמימים